Shalom, tudo bem? Hoje vamos conversar sobre vocabulário de coisas que temos em casa. Dvarim sheyesh babayit. Mas como sou prática, eu já vou fazer frases pequenas com os objetos que temos em casa para vocês aprender um pouco de verbos, tá bom? Az yala, a primeira. Liftoach et adelet. Liftoach את הדלת. לפתוח, אבריר. את הדלת, אפורטה. אבריר אפורטה. לפתוח את הדלת. מספר 2. לשבת על הספה. לשבת על הספה. סנטר אנסימה או סופה. לשבת אסנטר. ספה אסופה. לשבת על הכיסא. לשבת על הכיסא. סינטר אנסימה אקדרה. כיסא. כיסא, קדרה. לשבת על הרצפה. לשבת על הרצפה. סינטר אנסימה אושאו. רצפה אשאו. שלוש. לראות טלוויזיה. לראות טלוויזיה. אסיסטיר תווה, טלוויזיה. לראות טלוויזיה. להתקלח במקלחת. להתקלח, אני לא עושה אקזקטמנטו כמו שאמר עם פורטוגס, הוא עושה כתאמר ומדושה. במקלחת, המקלחת, הדושה, איזה כל זה כאגווה קיידיה אנסימה? מקלחת. להתקלח במקלחת. לישון במיטה. תמוזין סינקו. לישון במיטה. לישון אדורמיר. במיטה. נא קמה. מיטה. קמה. קמה. מיטה. פרוקסימו. לאכול בסכום. לאכול בסכום. ג'ינובה יונוסיון אומן אין פורטוגז. מי סכום. הגרפו, אוקולייר, הפקה, תודו ג'ונטו, אתה בוא? סכום, לאכול בסכום. לשתות מהכוס, לשתות מהכוס, לשתות אבבר, כוס קופו, לשתות מהכוס, כוס קופו. לפתוח את הארון, לפתוח את הארון. לפתוח הבריר, ארון, ארמריו. ארמריו, ארון. ארון, ארמריו. לסגור את החלון. לסגור את החלון. פשר, לסגור. חלון, ז'נלה. חלון, ז'נלה, ז'נלה, חלון. לסגור את הווילון. לסגור את הווילון. ז'ינובה נושא כמו פלר וילון. מה זה וילון? איזה כל זה זה דטלה כפיקה את סימה ז'נלה כבוסי פשע. אהובו דסקובריר הפלה, אבל נושא פרוקופ, אהובו דסקובריר. מספורים קואנטו? וילון. תן חלון כז'נלה, אי וילון. איזה כל זה דטלה כסי פשע את סימה ז'נלה. להדליק את האור. להדליק את האור. אסנדר אלוז. אור אלוז. להדליק אסנדר. להדליק את הדוד. דוד, איזה קוי זה כסקנת האגווה. אתה בואו? איזה קוי זה כסקנת האגווה פורטות תודה קזה, סיימה דוד. לזרוק זבל לפח. לזרוק זבל לפח. לזרוק אשוגר, זבל לפח. לישו, לישו, זבל, פח, אלישרה, לישרה, פח, פח, לישרה. אוקיי, אינטו. עקיף אוהב אוקובולריו, דקויזס כתמוזן קאזה, ולהתראות.